אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כסף. אז הוא נותן לו כסף כדי שהוא יהיה למעשה פקיד על הכסף. אותך מצאתי נאמן לשמור על הכסף. כן? אז כתוב ככה. אם האדם הזה יודע להשתמש בכסף נכון, כגון שעוזר לעניים ונותן הלוואות למי שצריך, כמובן שהוא בודק שאנשים האלה לא רמאים, אין שדמעלה, אנשים אמיתיים, אנשים מעולים, אנשים ישרים, כל אחד ילווה כסף יחלו את ממונו. בודק את הדבר, את מקום אשר ידו מגעת, הוא רואה שהכל בסדר. מצווה גדולה. מצווה גדולה, מצוות הלוואה, היא מצווה יותר גדולה מצדקה. הגמרא אומרת מסכת סוכה. כי הלוואה זה גם לעניים וגם לעשירים, וצדקה זה רק לעניים. גמילות חסד זה גם למתים וגם לחיים, ואילו צדקה זה רק לחיים. שיכול לתת צדקה למת, מה תיתן לו? לא צריך כלום. לכן, גמילות חסד, וגם הגמרא אומרת עוד, צדקה יש בה ביזיון, בהלוואה אין ביזיון, אין בושה. אתם אדם הלוואה, הוא לא מתבייש. אני אחזיר לך. בבושה יש בקבלת מן דה אכיל דה לב דילה בהית להסתכו לבעפה. אדם שלוקח משהו שלו שלא מתבייש להסתכל לפניו של אותו אחד. נעמד וכיסופה. לא נעים, הרגשה כזאת של עכשיו בר מינה מסכן, הוא צריך להיות נזקק, לפשוט את ידו. מי יודע, אולי בעברו היה לו כסף. טוב, עכשיו הוא לא נעים. אז מכל מקום, הלוואה זה דבר גדול, זה גמילות חסד. אז אדם שיודע להשתמש בממון שלו נכון, יודע לעזור לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, או, זה פקיד טוב, נשאיר לו את הכסף. אבל אם הקדוש ברוך הוא רואה שהפקיד הזה דפוק, לא יודע לעשות מלאכה, הכל סומר לעצמו. אני ואפסי עוד. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שתי פטנטים יש. פטנט אחד טוב, אחד פחות טוב. או שלוקח לו את הכסף, או שלוקח אותו מהכסף. הבנתם? או שלוקח לו את הכסף, או שלוקח אותו מהכסף. הכסף היה פה ואותו לוקחים למעלה. זה שתי דברים שאפשר לעשות. הפטנט היותר טוב זה שיקחו לו את הכסף. אבל בר מינן יש גם יותר מזה. חדש שלא ייקחו אותו. אז אם אדם יודע באמת להשתמש בממונו בצורה נכונה, הרי זה דבר גדול ועצום. אז אני יודע שלמעשה אותו יהודי הוא איש טוב. הוא איש נאמן לשולחיו. הקדוש ברוך הוא נתן לו כסף והוא באמת חונן ומלווה. עוזר. כך, תסתדר אח שלי, הכל בסדר, שיהיה לך תחזיר לי, בוא נקבע תאריך ואתה תעמוד בו. ואדם צריך לדעת, ואתה מידך, שאתה קיבלת הלוואה, אתה צריך לדעת שאם ברגע שאתה לוקח את הלוואה אתה לא יודע אם אתה יכול להחזיר, אתה נקרא גנב. זה פשוט, זה כתוב מפורש בחז"ל. לוקח הלוואה ולא יודע מאיפה שיהיה לו להחזיר, ואומר השם יעזור, יש לו ביטחון חשבון אחרים, זה מאוד יפה. שם יעזור, אתה נקרא גזלן.